העזיבה ממכבי נתניה עשתה לי מאוד רע, מאוד קשה. עזבתי מקום שאהבתי ושמאוד אהב אותי. לא מתבייש להגיד, כנראה שזה לא כנראה, לא הצלחתי להתאושש מזה. עשיתי טעות. ו... מה הייתה הטעות? הטעות הייתה שקודם כל עזבתי את נתניה. הייתה לי עונה מבחינה מקצועית, אני חושב בקריירה שלי הכי חלשה. הפקדתי גול והיה לי 6 או 7 בישולים. באמת שקיבלתי בומבה רצינית מבחינת הקריירה. ועכשיו ערן לוי עם הכדור, הולך על בעיטה וגם מפקיע! ערן לוי, קבלו את האיש עם השמאלית הכי טובה בכדורגל הישראלי. סיימת עונצי, קיבלת זימון לנבחרת. יכול להיות שעלה לך קצת לראש? גם אם עלה לי, אבל עלה לי במכבי נתניה. גם אם רציתי, רציתי להיות פה. לא באתי חס וחלילה והייתי נפוח ואמרתי, אני רוצה מכבי תל אביב, הפועל באר שבע, הפועל תל אביב ביתר ירושלים, מכבי חיפה. מהחמש מועדונים האלה, אם לא, אני לא מתאים לי, אני יושב בצד. אבל בחמש שנים שהייתי במכבי נתניה, עשיתי רק טוב למכבי נתניה. ואם, כמו שאתה אומר, אני אקח את זה למקום כזה, ואני עוד פעם אמרתי, אני זורם, אין בעיה. עלה לי השתן לראש, קיבלת נבחרת, קיבלת זה, אין בעיה, הכל טוב. ורציתי להיות בנתניה. וביקשתי 300, 400, 500 אלף יורו. למה באמת שלא תחזור לנתניה? עשיתי כמה פגישות עם אנשים של מכבי נתניה, שזה עם המאמן, עם המנכ״ל, ושיחה בדרך לא דרך עם, בסופו של דבר, עם הבעל בית. ביקשתי סליחה, עשיתי טעות, אמרתי מילים ברמה שהשפלתי את עצמי, אבל לא הסתכלתי על זה ברמת השפלה, כמו שהסתכלתי ברמת מטרה ולראות ולחזור, כי באמת עשיתי טעות. עשיתי טעות, צריך להיות אמיתי, ולבקש סליחה שצריך, ולהוריד את הראש, ולהיות גבר, וזה מי שאני, אבל... אנשים לקחו את זה למקום אחר, וחבל. שבמכבי נתניה אומרים לך ללא עוררים כל פעם, זה לא, אין חוזים לשנתיים שלוש, וכל יום אני רואה מישהו אחר, חותם לשנתיים שלוש, שנתיים שלוש. אז למה לא לבוא להגיד לערן לוי, כמו שאני אומר על המאמן? תבוא, תענה, תגיד לי בטלפון, תקשיב, זה לא מתאים, תודה רבה, תשב איתי, ונותן לי להרגיש שהכי טוב, ואני לא מטומטם. המילים שהוא אמר לי, אם זה לא היה ערן לוי, יכלתי גם להגיד למשפחה שלי לפני חודשיים שאני חתום במכבי נתניה. עבדו עליך? כנראה שאני טעיתי, ונפלתי. עם הניסיון שלי, בגיל הזה, בדרך לא דרך, שיחקו לי אותה, עבדו עליי, עשו לי תרגיל, נפלתי. עם ניר זה קצת מצחיק, כי באמת עברתי איתו שלוש קדנציות של קבוצות, והכל זה היה כזה מינואר. ובסופו של דבר, תמיד המענם פגע בי, וסיים את זה ככה בפגיעה, ולא ימין בי ולקח. ואמר, בוא ננסה פעם אחת באמת, אני הולך עם ערן לוי. ואף פעם זה לא קרה, זה לא מה שהיה תלוי בי, זה שאלה אפילו שאמורה לבוא לניר. חודש, עוד חודשיים, איפה נראה את ערן לוי? אני לא יודע, אין לי מושג, אני לא יודע. הלוואי שזה יהיה בכדורגל, כי אני אמרתי לאנשים קרובים, לא רוצה לסיים את זה ככה, אבל אם זה יימשך ככה, כמו שאתה אומר, חודש, חודשיים, אז יכול להיות שזה גם מסתיים, זה פרק שצריך להגיע לעצמי, זה משהו שצריך להגיע. אם זה יסתיים ככה, זה יקר, אבל הכל יהיה בסדר. אני עברתי וחזק, קשה קצת לשבור אותי. אל תדאג.